يا سوشيت كريم بخادي بحزال ولم زكي ترابين إن حزب على اليد ولم زكي ترابين سكوت ربيب تبيبو כותב וסופר אמרת המצפון מנהלן שגם נדברים של אישה צריך אדם להתפלל שנאמר והיה משה כשכל המלאכה והנה עשו אותה ויברך אותם משה אומר ראשי זה ברכה במחותם יהיו עצמו שתשרי שכינה נעשה לכם שואלים חזל, אבל גם ככה כל התכלית של המשכן הוא, והשמאלים בגלל שכנתי, וחוזרות היו צריכים את הברכה של משה. יהי רצון שיהיה הקדוש ברוך הוא, יזכה אותך, שיתקיים בך דברי דוד המלך, שבטי בבית אדוני אלוהים. לפני הרבה שנים, באתי אליך, לא היה לי הרבה שנים בנו, לא היה לי ילדים, באתי אליך, אמרת לי, לך הביתה, לא זוכר אותי. אני במתכון להביא, אני לא בא לוח הקודש. אתה אמרת לי לך הביתה, אני נותן מזוזה. בית הדין מזוזה וזהו. אה, זהו. אתה רוצה להחליף מזוזה שיהיה בן זכר? לא, עכשיו היא גם בן זכר. מה אתה עושה, בנים? בנים, בטח, בנים. יהי רצון שיתקיים באחד דברי הכתוב, יהי ביתך כבית פרץ, אשר ילדת אמר ליהודה, מה ילדה לו? שני בנים. דומים. איך קוראים להם? זרח ונו, לא? אתה תהיה בן. פרץ וזרח. פרץ וזרח. אז הנה שני בנים. אמן. בשנה הבאה כשנבוא, השם ידיך שני בנים. אמן. אמן. הרב.